פרק ג'. אחרי כן פתח איוב את פיהו ויקלל את יומו. ויען איוב ויאמר, יאבד יום איוולד בו, והלילה אמר הורה גבר. היום ההוא יהי חושך, אל ידרשהו אלוה ממעל, ואל תופע עליו נהרה. יגאלוהו חושך וצל מוות, תשכון עליו עננה, יבעתוהו כמריר יום. הלילה ההוא ייקחהו אופל, אל ייחד בימי שנה, במספר ירחים אל יבוא. הנה הלילה ההוא יהי גלמוד, אל תבוא רננה בו. יקבוהו עוררי יום, העתידים עורר לוויתן, יחשכו כוכבי נשפו, יקב לאור ועין, ואל יראה באף עפי שחר. כי לא סגר דלתי בטני, ויסתר עמל מעיניי. למה לא מרחם אמות, מבטן יצאתי ואגבע? מדוע קדמוני ברכיים, ומה שדיים כי ענק? כי עתה שכבתי ואשקוט, ישנתי אז ינוח לי. עם מלכים ויועצי ארץ, הבונים חורבות למו, אוי עם שרים זהב להם, הממלאים בתיהם כסף, או כנפל טמון לא אהיה, כעוללים לא ראו אור. שם רשעים חדלו רוגז, ושם ינוחו יגיע כוח. יחד אסירים שאננו, לא שמעו קול נוגס. קטון וגדול שם הוא, ועבד חופשי מאדוניו. למה ייתן לעמל אור, וחיים למר נפש? המחכים למוות ואיננו, ויחפרוהו ממטמונים. השמחים אלה גיל, יסיסו כי ימצאו קבר, לגבר אשר דרכו נסתרה, ויסך אלוה בעדו. כי לפני לחמי אנחתי תבוא, ויתכו חמיים שאגותי. כי פחד פחדתי ויאתייני, ואשר יגורתי יבוא לי. לא שלפתי ולא שקטתי, ולא נחתי ויבוא רוגז.